הזה יהיה יוסי ביל, שהוא תלמיד מחקר באוניברסיטה העברית, והוא אחד משני האסיסטנטים שלנו בפרויקט התיעוד יחד עם תמר. והוא יציג את הפעילות של רן על סמך מסמכים גרמניים בתוניס. תודה חיים. רק רוצה לספר שלפני כמה שבועות קיבלתי טלפון מתמר בדיוק שהייתי בשירות מילואים, והיא אומרת לי, שואלת, תוכל לשאת כמה דברים על הנהגה ומפגש החוקרים שאנחנו מתכננים? ובדיוק הייתי באיזה משימה והייתי תרוץ, אז אמרתי לה כן, כן, והשיחה התנתקה, ואחרי השיחה פתאום אני קולט שאני צריך להכין פה כמה דברים על הנהגה. אז היום אני לא אדבר על הנהגה יהודית, אני רוצה קצת להסיט את הפרספקטיבה, לדבר על הנהגה גרמנית בצפון אפריקה, בחודשים הקריטיים של הכיבוש הגרמני, מחודש נובמבר 1942 ועד מאי 1943, ולהתרכז באישיות מיוחדת, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ברודולף פרן, דוקטור רודולף פרן, שעמד בתוניס כקונסול הגרמני ועמד בראש הממשל האזרחי. אני קראתי את הספר האוטוביוגרפיה של רן, שם הספר זה חיים חסרי מנוחה. הוא כתב את הספר הזה כשהוא היה במעצר תחת אמריקאים אחרי המלחמה. הוא התחיל אותו במאי 46, סיים אותו בנובמבר 46, ונקודה מאוד מעניינת בספר, שההתייחסות הישירה, היחידה בספר, ליהודים או לפעולות נגד יהודים, היא דווקא במקרה של טוניסיה. למרות שגם בחלקים אחרים בתקופת השירות שלו, הוא עסק בפעולות נגד יהודים. אז אני רק אגיד כמה מילים על הביוגרפיה שלו. הוא יליד 1900, אחרי שהוא סיים את עבודת הדוקטורט שלו הוא התגייס, הוא הצטרף למשרד החוץ הגרמני והספיק לשרת בכמה מקומות בשנות ה-30, באנקרה, בליסבון ובצרפת תחת השגריר אוטו אבץ. וכריסטופר בראונינג בנקודה הזאת באמת כותב על החלק שלו בשילוח של 50,000 יהודים מצרפת לפולין. הוא שירת גם, הוא נשלח בשליחות מיוחדת לעיראק, שהיה ניסיון הפיכה של אל גליאני לאומן עיראקי אנטי בריטי. אחרי כמה זמן ההפיכה הזאת נכשלה והוא חזר בחזרה לברלין. אחרי הפרק הטוניסאי, כשהמערכה עברה לצפון, לכיוון צפון, הוא היה אחד משני האנשים החשובים ביותר ברפובליקה של סאלו בצפון איטליה, וגם שם היה לו חלק בפעולות נגד יהודים. לכן זה נקודה מאוד מעניינת שדווקא במקרה של טוניסיה, רק שם הוא מתייחס לסיפור היהודי במלחמת העולם השנייה. מלבד רן עמדו בטוניסיה עוד שני אנשים בהנהגה הגרמנית, אני מתכוון לגנרל נרינג, שבהמשך הוחלף על ידי פון ארנים, הנס פון ארנים, מפקד ארמיית השריון, ובתפקיד ראש המודיעין החשאי ולטר ראוף, מי שידוע לשמצה בחלק שלו בהמצאת מכוניות הגז שפעלו במזרח אירופה. ויותר מאוחר הוא עבר לאתונה על מנת שיהיה לעמוד בראש צוות אס-אס, יחד עם ההתקדמות של רומל והקורפוס האפריקאי לכיוון מצרים וארץ ישראל, יעדו לו תפקיד וחלק בהשמדה עתידית של יהודים בחלק הזה של מזרח התיכון. הסיפור של הקורפוס האפריקאי נתקע אחרי הסיפור של אל אמן, אז הזמינו אותו להגיע לטוניסיה. אני רוצה להתמקד בשלושה פרמטרים שבעצם מדגימים את הסתירות שההצגה של הסיפור הטוניסאי בספר של רן מול ההתכתבויות שלו עם משרד החוץ הגרמני בברלין. רן מספר שאיכשהו מגיע לטוניסיה, הוא נפגש עם הנציב אסטווה, אסטווה עמד בראש הממשל הצרפתי, ואסטווה. והסמכויות של השיטור המקומי בטוניס עדיין נשארו בתחומי הסמכויות שלו. הוא מדבר על המטרה המשותפת של השניים, לחסוך מהאוכלוסייה האזרחית את אימת המלחמה. בהמשך הפרק הוא כותב על הגנרל פון ארנים, הוא פוגש אותו ומתאר אותו, קצין פרוסי, משכיל, צנוע, נעים הליכות ונקי כפיים.
בסוגריים אני אגיד שוולטר מודל, מפקד הראשי של הארמיה התשיעית, הוא את אותו אדם, את פון ארלין, הוא מתאר כהתגלמות, ההתגלמות האנושית של, של מערכת הערכים הסוציאל, נציונל סוציאליסטית, שזה כדאי לשים לב להדקויות האלה. במפגש בין השניים הוא בעצם הוא מחפש לבנות אמון וכדי לעבוד במשותף ביחד עם פון ארנים, והוא מספר לו, הוא מתוודא שבתוקף היותו נאמן למולדת הגרמנית הוא יעשה מה שיטילו עליו, אך בתוך תוכו הוא חלוק על ההנהגה הגרמנית, וזה אומר לו כבידוי אישי פרטי. הוא קובל על הסיפור של מזרח אירופה, על ההתנהגות המחפירה כלפי פולנים ויהודים, והוא אומר לפון ארנים שיבוא יום והגרמנים יצטרכו לתת על זה דין וחשבון, ולכן הוא דורש מפון ארנים שפה בתוניסיה אנחנו נפעל באופן אנושי ומכובד. ועוד מעט נראה מה זה אופן אנושי ומכובד בתוניסיה. ופון ארנים באמת אומר לו שהוא מתחייב לפעול בצורה הזאת, ועל פי רן פון ארנים עמד בדיבור שלו עד הרגע האחרון של שיעת הגרמנים בתוניסיה. נחזור לפרמטרים. מעצר של ראשי הקהילה זה הפרמטר הראשון. ראוף הגיע לתוניסיה עם צוות שלו, הם מנו 24 אנשים באתונה, הם הגדילו אותם לצוות של 100 אנשים, קרוב לוודאי שהצוות הזה נשאר בגודל עד הסוף. והם כאמור הגיעו ב-24 בנובמבר לתוניסיה ושוחררו בעקבות ראשי הקהילה במקביל, יום קודם לכן כבר נעצרו בידי הגרמנים, אבל שוחררו על ידי ההתערבות של אסטווה, של הנציב הצרפתי. בזיכרונות שלו, בספר, רן קודם כותב שהוא זה שהביא לשחרורם של ראשי הקהילה, והוא כותב ככה: כששמעתי על מעצר ראשי הקהילה, התקשרתי לראוף, שנשמע לי אדם חסר התחשבות ואנרגטי, אבל גם איש מעמיק, נבון ויסודי, הודעתי לו שאני נושא באחריות הפוליטית בתוניסיה. ובעצם, רודולף רן אומר לרן שהסיפור של תוניסיה הוא שונה ממה שקורה בארצות האחרות הכבושות של גרמניה. פה גם השירותי המודיעין החשאי, ה-SS, וגם הממשל האזרחי בסיפור, שבעצם הם עומדים בשתי הרשויות האלה, עליהם לעבוד ביחד ולא בפיצול כמו ביתר הארצות. והוא מציע לראוף לעשות סיור בתוניסיה ולהציג את העמדה שלו בעניין הכיבוש, ובתנאי הזאת הוא אומר לו כזה דבר: אם תקבל את העמדה שלי לפעול במשותף, אהלן וסהלן, אם לא, אז נרינג, מי שעומד בעצם בראש ההיררכיה הצבאית, הוא זה שיחליט מי בינינו יעזוב את תוניסיה.